הגיעה כדי לראות לנו פה בקריאות. לפני הכל, אני רוצה להגיד תודה בשם כולנו למפגינים האמיצים שהגיעו אתמול לקיסריה ולתחנות המשטרה. תודה מיוחדת לשני הצעירים שנעצרו בגלל שהגענו על הדמוקרטיה. אם אין אני לי, מי לי. בואו נדבר רגע על חוק החינוך הממלכתי. חוק החינוך הממלכתי קובע בצורה מאוד ברורה את מטרות החינוך הממלכתי. אחד, להנחיל את עקרונות שבהכרזה על הקמת מדינת ישראל ואת ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. שתיים, לפתח יחס של כבוד לזכויות האדם ולחירויות היסוד. לפתח יחס של כבוד לערכים דמוקרטיים. לפתח יחס של כבוד לשמירה על החוק. לפתח יחס של כבוד לתרבותו ולהשקפותיו של הזולת. ומי היה מאמין? לחנך לחתירה לשלום ולסובלנות ביחסים בין בני אדם ובין עמים. לא יאומן שכל זה מעוגן בחוק, נכון? אז איך זה שבכל זאת מצאנו את עצמנו במצב הזה? מגילת העצמאות המוזכרת בחוק, שהפתה עד היום מכנה משותף שגישר על הפערים בציבור, הפכה למסמך חסר משמעות בעיניהם של 64 חברי הכנסת שמחריבים את המדינה. כבוד לזכויות אדם וחירויות היסוד? בדיוק בשביל זה דאגו להחזיר את אבי מעוז למשרד החינוך. בושה! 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 תפקחו את העיניים למה שעומד לקרות פה בשבועות הקרובים. חינוך לחתירה לשלום ולסובלנות? מהמילה שלום נפרדנו איפשהו בשנת 95. חינוך לשלום כבר מזמן אין. חינוך לכבוד לערכים דמוקרטיים? אנשי קהלת דאגו להכניס למערכת החינוך את ספר האזרחות שמערער על ערכי היסוד הדמוקרטיים כמו שוויון, זכויות הפרט, איזונים ובלמים, עצמאותה של מערכת המשפט ועוד. בלמה לבינתיים את ההפיכה. בינתיים. אנחנו החומה שמפרידה בין נתניהו לחלום שלו להפוך לדיקטטור. ואסור לנו לעצור לרגע. בושה! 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 לצערנו, המושכות בידיהם של 64 מחרבי מדינה. אבל גם אנחנו יצאנו לדרך עם רפורמה משלנו. השינוי האמיתי מתחיל מלמטה, מהעם, מכם. והפרויקט הראשון ברפורמה שלנו חייב להיות החינוך. כדי לוודא שאירועים שאנחנו חווים עכשיו לא יחזרו על עצמם בעתיד ולעולם, אנחנו חייבים להכיר בחשיבותה של מערכת החינוך בישראל. חובתנו להתנגד לתכנים שמערערים על אופייה הדמוקרטי של המדינה. חובתנו להוקיע מגמות שמנרמלות אי שוויון, הפרדה מגדרית, עליונות יהודית, גזענות ואג'נדות לאומניות ומשיחיות בתוך מערכת החינוך הממלכתי. אלו לא הערכים שלנו, ויותר מכך, אלו ערכים המנוגדים לחוק החינוך הממלכתי. שלנו באופן מיידי, לא צריך חוקים מיוחדים ולא צריך משטרה ולא צריך פוליטיקאים. כל מה שצריך זה יותר מודעות וערנות ובעיקר הרבה יותר מעורבות. צריך מועצות תלמידים והנהגות הורים שלא מתעסקות רק במסיבות סוף שנה, אלא לא חוששות להביע עמדה ערכית בנוגע לתכנים, לספרי לימוד, לתוכניות חיצוניות ולערכים שבית הספר צריך לפעול לאורם.
הורים, זה אולי המשפט הכי חשוב. ממחר בבוקר כולנו נהיים יותר ערניים למה שקורה במערכת החינוך של הילדים. מדברים הרבה על הונגריה. על פי כתבה שפורסמה בעיתון הארץ, המורים שם סובלים משכר נמוך, ממגבלות על זכות השביתה ומהתערבות גסה בתכני הלימוד. ציטטו בכתבה מורה במערכת החינוך בהונגריה, שמתלבטת אם להישאר בתפקידה. היא אמרה, אם את נשארת במערכת, את בעצם תומכת בה, אז כאקט מחאה את חייבת לעזוב. מצד שני, אם מישהו שלא מסכים עם עקרונות היסוד של הממשלה עוזב, אז מי שנשארים הם אלה שאני לא ארצה שיחנכו ילדים, או שלא אכפת להם, או שהם מסכימים עם אידיאולוגיות הימין האלה. לא ירחק היום שאנשי מערכת החינוך כאן במדינה יהפכו לשומרי הסף החשובים ביותר. לא רחוק מכאן, בקריית מוצקין, יש בית ספר על שם יאנוש קורצ'אק. כך גם בערים רבות נוספות, ירושלים, חיפה, באר שבע, רמת גן ועוד. יאנוש קורצ'אק הוא מחנך שהפך לסמל ולמופת בינלאומי. מחנך שהוביל את תלמידיו וליווה אותם עד הסוף אמר. אנחנו מעלים על נס ובצדק מחנך כמו יאנוש קורצ'אק, וקוראים לבתי הספר שלנו על שם מנהיגים אמיצים ובעלי חזון כמו בן גוריון והרצל. זה המודל וזו הרוח שצריכה לחזור למפרשים של המערכת. להעמיד פה דור אמיץ וערכי שלא יתפשר על מדינה יהודית ודמוקרטית. לא מהססות למחוק את המילה דמוקרטיה מהגדרתה של המדינה. אנחנו צריכים להילחם עליה ולבצר אותה לדור שלנו ולדורות הבאים. בלי חינוך אין דמוקרטיה, ואין דמוקרטיה בלי חינוך.